לאחר התלבטות החלטתי לצאת לאזור אומץ, לצאת מאזור הנוחות שלי ולשתף אתכם בתחושות של אמא של לוחם. הבן הבכור שלנו לוחם בעזה כבר 7 חודשים ברציפות. תקופה ארוכה של לחימה אינטנסיבית, תובענית, מאתגרת ומצלקת. במקביל לפלנטה העזתית מחכים הורים דואגים, דרוכים, צמאים לכל פיסת מידע או תקשורת, מדמיינים תרחישי אימה, חווים התקפי חרדה ברגעים רנדומליים לחלוטין, חוששים לדפיקה לא רצויה בדלת וחולמים על סוף למלחמה. בחודשים הראשונים האמנו שזו מלחמה צודקת. ייחלנו להשבת החטופים, להרס משמעותי של תשתיות כדי להשיב שקט וביטחון עבור תושבי העוטף. התכנסנו לשדרת יום צרה של עבודה וקיום בסיסי, ובעיקר ניסינו להכיל את צו השעה ולגלות אופטימיות ותקווה. עם חלוף הזמן החלה לחלחל ההבנה שהדרך עבדה. אין תכלית, יעד, מתווה או אופק. יש מי שאומר שצריך להילחם בציפורניים עד לניצחון מוחלט, ליישב את עזה או לכבוש את לבנון. ובינתיים הילדים הלוחמים העייפים ממשיכים בנחישות, אבל לא עם אותה מוטיבציה. מחול השכול הולך וגדל. מחלקות השיקום בתפוסה מלאה, ולא לדבר על הנפש הפצועה, ואין לזה סוף. השבויים לא שווים, אין אלטרנטיבות ליום שאחרי, והחיילים שלנו הופכים לבשר תותחים. הורים לוחמים רבים מוצאים את עצמם בהתחבטות. לצד משבר אמון עצום, תחושת תסכול אדירה וחוסר אונים לנוכח אוזלת היד של מובילי הדרך, קיים החשש לצאת למחאה כדי לא לערער או להחליש את רוח הלחימה של הבנים. בשיחה שקיימתי עם בני ערב הכניסה האחרונה, הבאתי בפניו את הצורך שלי לצאת למאבק, והוא השיב, אמא, את צריכה לעשות מה שיעשה לך טוב. והוסיף, אני מרגיש שאני שומר עלייך ואת שומרת עליי. השיחה הזאת תדלקה עבורי את הבעירה לעמוד כאן היום ולהשמיע גם את זעקת ההורים ללוחמים המבקשים די, מספיק, לא עוד. הגיע הזמן לתוכנית עם תכלית, למצוא כל דרך להחזיר את החטופים ולהשיב גם את הילדים החיילים בביטחה הביתה. עכשיו.